הקושר בשבת קשר של קיימא, והוא מעשה אומן חייב, כגון קשר הגמלים, שמנקבים הנעקה בחותמה, ונותנים בטבעת מרצועת אור, וקושרים אותה, ועומדת שם לעולם, לפיכך נחשב קשר של קיימא. וכשרוצה לקשור הבהמה, קושר רצועה ארוכה בתוך אותה טבעת, ולפעמים מתירה. בקשר זה הוא קשר שאינו של קיימא, האחרון שאמרנו. וכן קשר הספנים שקושרים רצועה בנקב שבראש הספינה כמין טבעת, והוא מתקיים שם לעולם. וכשרוצה להעמיד את הספינה, קושר רצועה באותה טבעת ומעמידה בה, וכשרוצה להתירה מתיר הרצועה ונוטלה. והקשר האחרון נקרא קשר שאינו של קיימא. אבל הקושר קשר של קיימא ואינו עושה מעשה אומן, כגון הקושר חבל בדלי שתלוי בקביעות על הבאר לשאוף בו מים באופן תמידי, וכן הקושר רסן בפי בהמה לקיימא, הועיל וקשרים אלו מעשה הדיוט הם, אף על פי שהם קשרים של קיימא אינם אסורים אלא מדרבנן. וכן הקושר קשר שהוא מעשה אומן, אך אינו קשר של קיימא, אינו אסור אלא מדרבנן. קשר שאינו של קיימא וגם אינו מעשה אומן, מותר לכתחילה לקושרו בשבת. כל קשר שאסור לקושרו בשבת, אסור להתירו, וכל קשר שמותר לקושרו בשבת, מותר להתירו. כל קשר שעשוי להתירו בתוך 7 ימים, או לפחות בתוך 3 ימים, מותר לקושרו בשבת בקשר ועניבה, ולכן מותר לקשור שרוך הנעליים בשבת, אף על פי שיודע בעצמו שאינו מתירו במוצאי שבת, כגון שהוא נשאר במוצאי שבת בנעלו אשר ברגליו, מכל מקום כיוון שהוא מתירו לאחר מכן בתוך 3 ימים, מותר. וכן ספר תורה שהוציאו בשבת במנחה, מותר לקושרו בקשר ועניבה אחר הקריאה, אם עתידים לקרוא בספר תורה הוא גם ביום שני וחמישי. כל קשר שלפעמים הוא נמלח עליו ומבטלו לעולם, אף על פי שבשעת עשייתו לא הייתה דעתו על מנת לקיימו לעולם, מחשב כאילו הוא קשר של קיימא ואסור לקושרו בשבת. אבל קשר שאין דרך לקיימו, רק לאיזה זמן מסוים, ולא לבטלו לעולם, אם גילה דעתו בפירוש שברצונו להתירו במוצאי שבת, מותר לקושרו בשבת. יש אומרים שצריך להיזהר שלא לקשור בשבת שני קשרים זה על גב זה, אף על פי שאינו עושה כן לקיימה, מפני שאין אנו בקיאים לדעת מה הקשר מעשה אומן, ושמה שני קשרים זה על זה נחשבים כמעשה אומן, ורק במקום צער אין להחמיר, שהועיל ואינו אלא איסור דרבנן, ובמקום צער לא גזרו, ועושה קשר בראש החוט, דינו כשני קשרים זה על זה, שהוא מתהדק היטב שם, ויש חולקים ומתירים לקשור שני קשרים זה על זה בשבת, כל שאינו עושה כן לקיימה, וכן המנהג, פשוט להתיר לקשור בשבת שני קשרים זה על זה, כל שבדעתו להתיר הקשרים בתוך 7 ימים, או לפחות בתוך 3 ימים, והמחמיר תבוא עליו ברכה, ונראה שהוא הדין לקשר אחד בראש החוט. ספר תורה של האשכנזים הרגילים לקושרו, אם נמצא שהוא קשור בשני קשרים זה על זה, מותר לפתוח הקשרים בשבת. קשר בודד בחוט אחד שהיה קשור מלפני השבת, ייזהר מאוד שלא להוסיף עליו קשר שני בשבת לחזקו הדק היטב, וכן בקשר אחד הקושר את שני קצוות החוט. מותר לקשור קשר ועניבה על גביו כשדעתו לפתוח בתוך 7 ימים, אבל עניבה בלי שום קשר או קשר אחד בלי עניבה, מותר אפילו על הדעת להתקיים לעולם. אם קשר את שרוך נעליו בערב שבת בקשר ועניבה,
ובלא כוונה נקשר בשני קשרים זה על זה. דינו כקשר עשוי להתירו בכל יום, ומותר להתירו בליל שבת. ואם אינו יכול להתירו, מותר לחותכו ולנתקו. ולא יעשה כן בפני עם הארץ, פן יבוא להקל יותר. רצועות מכנסיים שהיו בנקב המכנסיים, ונשמטו ממנו, אסור להחזירם אפילו עם הנקב רחב, ובנקל אפשר להחזירן. שכן דרך העולם לקושרם אחר כך, וגזרין אנשם היקשור קשר של קיימה. אסור לקשור בשבת ציציות בתלית. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.